את האישה למשך שעה לפחות. היינו מוצאים נשים מאושרות למשך שנה לפחות. מי הזמין אותך? לא אינך מפריע, אתה יכול לקחת את גופי שעה שעה, אבל נשמתי תוכל להיכנס דרך סורגי משי, את היציאה משם אינני מכירה. אישה למשך שעה לפחות, היינו מוצאים נשים מאושרות למשך שנה לפחות. או אלוהים, לא היית אישה למשך שעה לפחות, היינו מוצאים נשים מאושרות למשך שנה לפחות. מי הזמין אותך? לא אינך מפריע, אתה יכול לקחת את גופי שעה שעה, אבל לנשמתי תוכל להיכנס דרך סורגי משי, את היציאה משם אינני מכירה. או אלוהים, לו היית אישה למשך שעה לפחות, היינו מוצאים נשים מאושרות למשך שנה לפחות. או אלוהים, או אלוהים, לו היית אישה למשך שעה לפחות, היינו מוצאים נשים מאושרות למשך שנה לפחות.